רואים רחוק, פודקאסט מבית ישראל היום. אריאל כהנא ואורחים על ההשקפות והערכים שמניעים את הפוליטיקה הישראלית. ברוכים הבאים לפרק השלישי של ההסקט רואים רחוק, והפעם האורח שלי הוא אחד היהודים והישראלים המוכרים ביותר בעולם והחשובים ביותר בעולם. מדובר על נתן שרנסקי, מי שהתפרסם בעולם בעצם כלוחם אולי הגדול ביותר במשטר הקומוניסטי של ברית המועצות, אסיר ציון לשעבר, אחר כך שר בממשלות ישראל וגם יושב ראש הסוכנות. אין אולי אדם שמזוהה יותר עם מאבקים למען ערכים דמוקרטיים, לפחות בישראל, יותר מאשר שרנסקי, שבין היתר קיבל מהנשיא האמריקאי ג'ורג' בוש את מדליית החירות, ומניתי פה ממש מקצת ההישגים והפעילות הרבה של שרנסקי לאורך השנים. אנחנו נפגשים במשרדו בירושלים, בקריית מוריה, מרכז שלם, ושרנסקי בעצם אומר שחייבת להיות פשרה. השיחה איתו מסיבות טכניות נקטעה בראשיתה, לכן בעצם את ההקלטה שתשמעו אנחנו מתחילים מהאמצע. בקטע שנחתך לצערי, שרנסקי אומר ש, וזו נקודה חשובה, שגם אם הרפורמה תאושר כפי שהיא, והוא לא רוצה שהיא תאושר כפי שהיא, אבל גם אם הרפורמה של לוין ורוטמן תאושר כפי שהיא, ישראל עדיין תהיה דמוקרטיה. והוא אומר, אסור לבלבל את המושגים האלה של דמוקרטיה ודיקטטורה, כי דיקטטורה זה מקום שבו שוללים מאזרחים את הזכויות שלהם, ופה בישראל אף אחד לא עומד לשולל את הזכויות, אפילו אם הרפורמה תאושר ככתבה וכלשונה, אולי זאת תהיה דמוקרטיה עם פחות מתקדמת, עם פחות זכויות, אבל זאת עדיין לכל הדעות תהיה דמוקרטיה. והשאלה השנייה ששאלתי אותו בעקבות הדברים האלה, האם אם כך לשיטתו צריך לטפל בכוח העודף של המערכת המשפטית? הנה התשובה והמשך השיחה. זה ברור שצריך לטפל בזה. אבל דווקא כאשר נושא שבקונסנסוס, צריך רפורמה, נכנסו לרפורמה עצמה, אז פתאום יש קיצוניות משני הצדדים שכמעט שלא ראינו. וכאשר אני שומע, זה מה אני מעניין, אני שומע צד אחד ואני מסכים מיד עם צד שני. למה? כי לכל צד יש... ואתה אומר את זה על שני הצדדים. על שני הצדדים. אני שומע רוטמן ולוין ואני מבין שלאלה שמפגינים יש סיבה להתנגד. אני שומע מנהיגים של הפגנות, ואני מיד מסכים עם לוין ורוטמן. למה זה כך? כי לכל אחד יש נימוקים מאוד רציניים שצריך להתייחס אליהם. אבל כל צד מסרב בתוקף להיכנס לדיון אמיתי עם הצד השני. וכאן צד אחד אומר, אבל כבר היו בחירות, עם בחר, למה אנחנו צריך עכשיו לגיטים את הדרישות שלנו לרצון של שופטים שאף אחד לא למה באמת? והצד שני אומר, אבל זה יהיה סוף של דמוקרטיה. למה אנחנו צריכים להיכנס לדיונים איתם לפני שהם יבטלו כל הדרישות האלה? לא יהיה סוף של דמוקרטיה, ואלה אומרים שכבר היו בחירות, אלה מנסים להגיד פנים שלא היו בחירות. אז עכשיו למה? אנחנו, נגיד, נשיא ביי ברעיון מאוד טוב. הנשיא הרצוג. נשיא הרצוג, כן, מצוין. לחכות 14 יום, לדחות ל-14 יום, ולדון, ולדבר, ויש צעקול, לא כל כך, יש הרבה סוגיות שיש הסכמה. ויש, מבחינתי בכלל, יש רק שני סוגיות שצריך להתווכח, להילחם. טוב, מישהו חושב, 4 נקודות. אבל קודם כל צריך להסכים, על מה אפשר להסכים, על עקרונות של הרפורמה. ואחר כך לדבר ספציפי על מסע ומתן. אז צד אחד אומר, לא נעצור אפילו רגע אחד. מה זאת אומרת ל-14 יום? צד שני אומר, למה 14 יום? למה לא 60 יום? ולמה שאנחנו נבוא עם איזושהי הצעות, כי זה מיד עושה לגיטימציה של הכל. אז ככה אי אפשר. אוקיי, אז מה צריך לעשות? אני חושב ש... מבחינתי יש שני נקודות. בעייתיות. נקודה אחת זה התגברות. פסקת ההתגברות. פסקת ההתגברות. וכאן אומרים ש... אבל יש שלטון של רוב. שלטון של רוב,
אחראי על כל המדיניות. זה פרלמנט, הוא אחראי על שלטון של רוב. אבל יש, בכל מדינה דמוקרטית, יש גם זכויות של אדם ששום שלטון רוב לא יכול לקחת אותו. על זה אחראי בית משפט. מה שאני פחד, כי כמו שזה עכשיו נוסח של פסקת התגברות, אז למעשה על כל החלטה של בית משפט, פרלמנט יכול להגיד לא. אז ואומרים, אבל בחרו בנו, אנחנו נדאג לזכויות אדם. זה לא יכול להיות. במילים אחרות, אתה מציע לממשלה למתן את פסקת ההתגברות, להגביל אותה. צריך להחליט באיזה דברים זה בכלל קיים, באיזה שלא קיים. אסור שבנושאים נטו של זכויות אדם, יהיה לפרלמנט אפשרות לפסול. אוקיי. אבל, עוד פעם, יש מקום להתגברות. אני אז רגע, תכף נשאל על ההידברות. אני רוצה שלפני, כמה שנכנסנו לתוכן הרפורמה, מה דעתך לגבי הנושא של הוועדה לבחירת שופטים? כן, הנושא השני. אומרים בצדק שלא יכול להיות שלשופטים יש וטו. שופטים יחליטו עם מי הם יושבים. אני באמת לא יודע דמוקרטיה ששם לשופטים יש וטו, כמו לפרלמנטרים, אין וטו מי יכול להיכנס לפרלמנט וכו' וכו'. אבל ומה מציעים? מציעים למעשה שלקואליציה תמיד יהיה אפשרות לבחור את מי שגם רוצים. אז כצעד ראשון, הייתי אומר, בוא נסכים בינתיים שלשופטים אין וטו, ולקואליציה אין אפשרות לבחור מי שרוצים, ונדון איך אפשר להגיע לשני הדברים האלה. אבל אני אגיד לך מה הבעיה בהצעה הזאת, כן. שרבים אומרים, כן, בוא נעשה שגם וגם. נדמה כן, לי שגם הנשיא כן. אפילו אמר, לא כן. רק לקואליציה. הבעיה שבית המשפט במשך 30 שנה, כל פעם, כמעט כל פעם שרצו למנות שופטים, מלי גם בתקופה שאתה הייתה בממשלה, כל פעם שבא שר שרצה למנות שופטים שלא מתאימים לאג'נדה של ברק, אז מערכת המשפט פשוט לא נתנה למנות בכלל. קודם כל, זה בדיוק. בגלל זה התחילה כל הרפורמה. נכון. יענים על דרפורמה. לא, אז השאלה אם פה לא צריך להגיד, או לכפות על השופטים, הרי זה הרעיון מאחורי הגישה של לוין ורוטמן, הם אומרים, תראו, אין שיתוף פעולה עם בית המשפט, הוא לא מוכן למישהו שלא דומה לו, ולכן אי אפשר להגיע גם למינויים בהסכמה, אז אנחנו צריכים לכפות אותם. כן, קודם כל אני מסכים שצריך לכפות, אבל לא צריך לכפות על ידי קואליציה. אלא? נו, אני לא יודע, יש הרבה תהליכים ששם צריך להיות לפחות נציג אחד של אופוזיציה, בכל מיני תחומים, בכל מיני מדינות. שלקואליציה יש השפעה הכרחית, אבל לא 100% של השפעה. ולמה צריך ללכת מקצה אחד לקצה שני? אומרים שבמשך 30 שנה זה זז לכיוון אחד. נכון. אנחנו לא צריכים עכשיו תוך דקה, כי אומרים לא נחכה אפילו דקה, להזיז זה ל-60 שנה אחורה. למה שלא לדבר איך להגיע לקונצנזוס? אז זה מביא אותנו להידברות. ברגע הזה שבו אתה ואני משוחחים, אתה חושב שהממשלה צריכה הייתה לעצור, להגיד אנחנו עוצרים לשבועיים ולו כמחווה של רצון טוב, מה שנקרא? אני חושב שצד אחד, הממשלה לא צדק שלא הסכים בכלל לשבועיים, והכריז שלא יהיה, לא נחכה אפילו דקה. בזה מפגינים שהעיקר זה לכופף עכשיו הצד השני. מצד שני, שצד שני, אומר שקודם כל שיהיו לנו תנאים, אחר כך אנחנו נדבר, זה כאילו לא היו בחירות. בטח שהיו בחירות. כאילו לא היו בחירות, כן. כאילו לא היו בחירות. אלה כאילו בחירות החליטו הכל, אלה כאילו לא היו בחירות. אני אתמול שמעתי את לוין, כן, ובימים האחרונים אני ממש לא אוהב קיצוניות שלו. אבל כאשר הוא אמר, אפילו היום בלילה, אני מוכן לשבת עם גנץ ולפיד, ושיגידו מה בדיוק נקודות שלהם. והם לא מוכנים, הם לא מסכימים. אני חושב שצריך להשתמש. מי זה הם לא מסכימים? גנץ ולפיד לא מוכנים? כן, אנחנו רואים ש... הם אומרים שרק אם הוא יעצור, אבל הוא לא רוצה לעצור. זה כמו גן ילדים קצת כל העניין הזה. אני חושב ש... היה יותר טוב אם היו עוצרים לשבועיים, כמו שהציע הנשיא. אבל אפילו אם לא מסכימים, בכל זאת צריך להיכנס... למסע ומתן, אמרים ש... אבל רק נשארו 24 שעות עד קריאה ראשונה. קודם כל, אני הייתי בכנסת ואני יודע שגם... יש חיים גם אחרי קריאה ראשונה. והיו כמה חוקים מאוד חשובים שאחרי קריאה ראשונה
שנתיים, כן, ראיונים... יש חיים, יש חיים ארוכים אחרי כן. קריאה הראשונה. מצד שני, אני כן מסכים שזה כבר... מבחינה מעמד בינלאומי שלנו, גם בקריאה הראש... אחרי קריאה הראשונה יש כבר נזק מאוד רציני. אבל אם נגיד היום בלילה, באמת גנץ ולפיד, היום באים ללווין, והיו אומרים, תראה, אנחנו מוכנים בשביל שיהיה הסכמה רחבה, ושלא יהיה פילוג כל כך רציני בקריאה הראשונה. אם אתה תסכים שפסקת התגברות בינתיים דוחים, לא, לא שוללים, אבל צריך עוד דיון איך בדיוק לאיזה חוקים אפשר להתייעץ דרך התגברות או לא, ובקשר לשופטים אנחנו מסכימים שלא יהיה שום וטו של שופטים, אבל יחד עם זה אנחנו צריכים לדון איך לעשות מאזן יותר טוב בין קואליציה ואופוזיציה. ואם ככה, אם אתה מסכים רק על זה, אז אנחנו נמנע בקריאה הראשונה. אפילו אם זה מוצאים, זה כבר מרכז כל הדיון סביב נקודות מאוד חשובות. במילים אחרות, אתה אומר לשני הצדדים שכל אחד יעשה צעד קטן כן, לטובת השני, לקראת השני. צעד, אפילו אפשר לעשות צעד גדול, כי אני עוד פעם אומר, אני מרגיש שהסכמה יש הרבה יותר רחבה משלא כן. שמים דרך צעקות אלה. זה. ברגע שאני כתבתי בפייסבוק על בעיות שלי בהתגברות, מיד קיבלתי מ... ראש של... איך think tank? בעצם מכון מחקר של קהלת. קהלת, שמיד הסברים שיש אפשרות שבכלל אנחנו נוותר, או שאנחנו, אם בנושאים אחרים אפשר להגיע להסכמה, בטח שאנחנו נשנה מאוד פסקת התגברות. זאת אומרת, אני אומר ש... ברגע שמתחילים מסע ומתן, אפשר לגלות שיש הסכמה הרבה יותר רחבה. כן. והיה שכל צד לא רוצה לשמוע צד שני. כאילו עושה דילגיטימציה לצד שני. כן, וגם מובן שגם הפוליטיקה משחקת פה. עכשיו תראה, אתה הזכרת את, את המעמד הבינלאומי של ישראל בהקשר הזה של הרפורמה, וגם אני צריך לומר שיש לך שם גדול בעולם. בהנחה שהרפורמה עוברת כפי שהיא, בהנחה שאולי היא כן ממותנת, מה יקרה לדעתך באמת למעמד שלנו בעולם? אנחנו רואים את הביקורת מארצות הברית, במקומות אחרים. אני מאוד זהיר לא לדבר לתקשורת בינלאומי על נושא הזה, כי זה באמת נושא של כיתוב בתוך חברה הישראלית, ואנחנו חייבים, אי אפשר לפתור את זה דרך לחץ בצד שני. אנחנו חייבים לפתור את זה בינינו ובין עצמנו. אבל אני רוצה למשוך תשומת לב שלך לשני... שתי אנשים שבין הכי גדולים שמגינים על מדינת ישראל בתחום בינלאומי. דרשוויץ וקוטלר. כן. אלן דרשוויץ ואירין קוטלר. כן, פשוט... שני משפטנים בינלאומיים. לא, אין שמות יותר גדולות של משפטנים בינלאומיים שמגינים בעולם. בעולם את שם טוב של מדינת ישראל. הייתי אומר ציונים, למרות ש... דרשוויץ לא גר פה, וקוטלר חלק משפחה פה, אבל הוא גר בקנדה, הוא היה שר המשפטים של קנדה, דרשוויץ כמובן עורך דין בין הכי גדולים באמריקה, אבל אפשר להגיד שגישה שלהם כלפי מדינת ישראל זה גישה ציונית ממדרגה ראשונה. ושני הם אומרים שאחד מדברים שהם מאוד מקילים להם להגן על ישראל, זה מעמד של בית משפט עליון בעולם, וששינויים כאלה שמציעים יקשו עליהם להגן על מדינת ישראל. הם לא יפסיקו להגן על מדינת ישראל, כי זה בדם שלהם, באמונה שלהם, אבל הם אומרים שזה יקשה להם. זה לא אויבים מ-BDS. כמובן, אני כבר יודע, אני עוקב אחרי BDS בקמפוסים, כי אני כן. יושב ראש של בית... ספר לשליחים של סוכנות יהודית, ומי שבנה את התוכנית של שליחים שלנו בקמפוסים, בטח שאני בקשר איתם ואני עוקב מה שקורה. אז BDS כבר משתמשת בכל הביקור בינינו ובין עצמנו, בטבלה נגד ישראל. אני לא מצפה שום דבר אחר מאוהבים שלנו. אבל ידידים הכי קרובים שלנו מזהירים,
אז בוא נעשה זה בחוכמה, בוא נעשה רפורמה בחוכמה, כן. בדיון, בהסכמה רחבה, ואני בטוח, פשוט בגלל שאני רואה מבפנים מה שני הצדדים אומרים, אני בטוח שאפשר להגיע להסכמה מאוד רחבה. אגב, אני אגיד לך, כיוון שאני שוחחתי עם אלן דרשוביץ לפני משהו כמו חודש, חודשיים, אני זוכר כבר בדיוק, כשכל העניין התחיל, כן. בניגוד לאיך שהציגו את זה ברוב כן. התקשורת בארץ, הוא גם הוא חושב שבית המשפט העליון בארץ הלך רחוק מדי. כן, הוא כן. אמר לי מפורשות, בית המשפט העליון לא צריך לעסוק בשאלות של מדיניות, אלא רק בנושאים של כן, זכויות אדם, כמו שאמרת בהתחלה. אז גם הוא בעד שינוי, רק השאלה איזה שינוי. אבל בוא נגיד שהממשלה כן הולכת כך, ולא עוצרת. מה לדעתך? השאלה אם בכלל זה אפשרי, השאלה אם באמת לא, אני לא יודע, יוקיעו אותנו, זאת אומרת, כמה רע זה יהיה לדעתך, כמה בעייתי זה יהיה, אם הממשלה פחות או יותר תאשר את הרפורמה שמוצעת כרגע, מבחינה בינלאומית. קודם כל, מבחינה שלנו, פנימית, זה מאוד לא טוב שחוק, חוק כל כך חשוב. למעשה זה חוקה, זה להגדיר מה מערכת יחסים בין ממשלה ובית משפט, זה בסיס של חוקה בכל מדינה ומדינה. שזה יתקבל ברוב קטן, בלי איזושהי הסכמה ודיאלוג, זה מאוד רע לחברה שלנו. פנימית. פנימית. בינלאומית אני עכשיו לא מדבר, אני אמרתי מה שאומרים דרשוביץ וקוטלר, ואני חושב שגם צודקים, אבל בוא נגיד ככה, אני כבר 30 שנה נלחם נגד אנטישמיות חדשה בקמפוסים, אז זה יקשה, אבל יש כל כך הרבה דברים שמקשים עלינו. אני לא ראיתי לוקח זה, כי בשביל זה אנחנו צריכים לשנות משהו. אנחנו צריכים קודם כל לעשות הכל שחוק כל כך חשוב, לא יפלג את העם, אלא בסופו של דבר. כלומר, אתה אומר, זה לא, לא זה מה שיוקיע אותנו בין האומות, אבל זה יהיה עוד קושי על כל הקשיים שממילא כאן. יש כל כך הרבה אומות שרוצים להוקיע אותנו מכל מיני סיבות, שאנחנו נמשיך מלחמה שלנו על זכות שלנו להיות כמדינה יהודית דמוקרטית. אבל, אבל, זה מאוד חשוב להמשך של קיום שלנו כעם אחד, במדינה אחת, עם המונה אחת, אם אתה רוצה. אז, זה מאוד חשוב. מה, לעשות את זה בהסכמה? בהסכמה רחבה. ואני חייב להגיד, בניסיון שלי גם בכנסת, עם כל הצעקות, כאשר עושים עוד מאמץ ועוד מאמץ ועוד מאמץ, אף אחד מחברי כנסת ציינים לפחות, לא רוצה לפגוע ממש במדינה שלנו, ואפשר להגיע להסכמות מאוד רחבות. אז גם בנושא הזה כל כך חשוב, בטח שצריך. אז זה מביא אותי לשאול אותך, כי שוב, בסוף מי שמובילים את המהלכים משני הצדדים זה פוליטיקאים. והם אלה שגם כרגע מסרבים לשיח, כי בקרב המומחים אתה רואה נכונות לשיח, ובקרב בציבור אתה בוודאי רואה נכונות לשיח. בסוף הפוליטיקאים, שהם מה לעשות, המייצגים, הם אלה שלא רוצים שיח. וזה מביא אותי לשאול אותך, כי בעצם מה אתה אומר, אם תהיה הסכמה בתוך ישראל, זה גם יקרין טוב כלפי חוץ. אבל יש מי שטוען, בוודאי בצד של הממשלה, שמהותית הרפורמה היא בסדר. אבל ברגע שהאופוזיציה מוקיעה אותה, או יוצאת נגדה, אז בעצם היא זאת שפוגעת בטח כלכלית ואפילו מדינית, בגלל המאבק הכל כך חריף, במילים אחרות, הקיצוניות של המאבק של האופוזיציה, זה מה שפוגע, ולא המהות של הרפורמה כפי שהיא באה. תראה, אני חושב שאחרי כל הצעקות, אם להסתכל מה חשוב לממשלה, מה חשוב לאלה שמובילים את הרפורמה, חשוב לכם ששופטים לא יבחרו את עצמם. אם אתה תסתכל, מה חשוב למפגינים, עוד פעם, יש כל מיני מפגינים, אבל בגדול, חשוב שזכויות אדם לא ייפגעו. אז זה כבר אומר שיש אפשרות לדון, כי זה הכל, זה לא מתנגד אחד לשני. זה ששופטים לא יבחרו בעצמם, זה לא בהחלט פוגע בזכויות אדם ולהפך. ואחד מבעיות, אם אתה תחשוב, למה פתאום קיצוניות כזו? אני חושב שזה מחיר שאנחנו משלמים על 3 שנים של קיפאון, כאשר פתאום כל הבדלים בין המפלגות שלנו, זה הכל היו לנו תמיד הרבה מפלגות, עם הרבה דעות, וזה הכל הפך לשתי מפלגות. מפלגה אחת רק לא ביבי, מפלגה שנייה רק ביבי. והתעקשו בזה, והלכו מבחירות לבחירות רק עם סיסמה. על השאלה הזו. רק עם סיסמה. כתוצאה מזה, סוף סוף יש ממשלה ש-61 קולות
רק לא ביבי, אבל בשביל זה הם צריכים לקחת משמאל קיצוני עד ימין קיצוני, וכמובן זה לא יכול להיות, זה יכול להיות דבק בשביל להתקיים עוד יום ועוד יום, אבל לא בשביל לעשות משהו רציני. ושהם נפלו, אז יש עכשיו ממשלה עם רוב קצת יותר גדול, 34, אבל תלות של אחד בשני, אחרי כל השנים אלה, ואי אפשרות להרחיב את הממשלה, תמיד הייתי בעד ממשלה התאחדות לאומית. היום אי אפשר לדבר על זה, כי אחרי שלוש שנים האלה, יש לנו רק שני מפלגות, אלה לא יצטרפו לאלה. אז אתה יודע... וכתוצאה מזה, שבא חוק כל כך רציני, אז אלה אומרים, לא נדבר לפני שיעברו חוק כזה, והם אומרים, לא נדבר לפני שאתם תורידו לגמרי אותו. כן. אז אתה יודע מה זה מביא, אנחנו צריכים לסיים, אבל זה מביא אותי לשאול אותך, אתה בעצם מציע פה תשתית לדיל פוליטי, שיציע בני גנץ לממשלה, אני אצטרף לממשלה, אם אתם תמתנו את הרפורמה, ולפתוח, הרי לפיד זה, אצל לפיד זה לא יקרה. מה דעתך על רעיון כזה? אני חושב שאם גנץ יציע את זה, צריך לקחת את זה בשני ידיים. אתה קורא, אתה מעוניין שהוא יציע כזה דבר? תראה, אני כל השנים, גם שראיתי בממשלה הצרה, תמיד ראיתי קורא לממשלה התאחדות לאומית. היום זה עד כמה עוד כמה, אחרי כל הכיתוב, כל המלחמות, אחרי זה שנשארנו רק עם שני מפלגות, רק לא ביבי ורק ביבי, אם היום יש איזושהי אפשרות להרחיב קואליציה הזו, אני חושב שיש ראשון שצריך לשאוף את זה לזה ביבי עצמו, כי זה לא טוב שהוא גם סממן שמאלי בפוליטיקה, גם סממן שמאלי בדת ומדינה בממשלה הזו. אף פעם לא היה במצב כזה, תמיד שהיה לו אפשרות לאיזושהי תנועות, לאיזושהי הסכימים, זה בגלל שהיו אנשים גם שמאלה, גם ימינה. היום אין לנו לא לוקסוס כזה. וגם ממשלת אחדות מאוד חשובה. אם גנץ היה מעוניין, היה מסכים, אז אני חושב שביבי היה צריך לעשות הכל. ולמתן קצת רפורמה, זה מחיר כל כך קטן. קודם כל צריך למתן רפורמה גם בלי כניסה של גנץ. שיקול פוליטי, כן. בלי שיקול פוליטי. צריך למתן, כמו שאמרתי, אלה דואגים ששופטים לא יבחרו בעצמם, ואלה דואגים שישמרו את זכויות אדם, אז אפשר להגיע כאן להסכמה עם שני הצדדים. טוב, שאלה אחרונה, כי הזמן שלנו באמת נגמר, שאלה שמטרידה מאוד שוב את המוחים ואת המתנגדים, והם טוענים שההצעה הנוכחית לוועדה למינוי שופטים, בעצם כל מה שעומד מאחוריה זה רצון של נתניהו לשלוט במינוי השופטים, כדי שבסופו של יום, כשהנושא משפט שלו יגיע לבית המשפט העליון, אז שופטים שהוא מינה יזכו אותו. אני חושב שזה שטויות, זה דווקא טוב לתעמולה, זה טוב לנאומים בהפגנות, אבל מה זאת אומרת? אפילו אם רפורמה זה תעבור, ואני מקווה שהיא לא תעבור ככה, עם הרבה תיקונים, אז במשך כמה שנים אפשר לבחור בשניים או שלושה שופטים מ-15. אז מה מבחינת משפט נתניהו ובכלל חשיבות של זה? אז זה סימבולית אולי, זה נראה ככה. מבחינה פרקטית, אני לא חושב שזה שיקול של לוין, אני לא חושב שזה שיקול של רוטמן, ואני לא מסכים עם הרבה דברים שהם דרשים לעשות מיד, אבל אני לא חושב שזה גם שיקול של נתניהו. נתן שרנסקי, כן. כבוד גדול לשוחח איתך. תודה רבה. רואים רחוק, פודקאסט מבית ישראל היום. אריאל כהנא ואורחים על ההשקפות והערכים שמניעים את הפוליטיקה הישראלית.